12, that was my mistake. So if this is a 5 and that is a 12, that's going to be a 13. Why? Because we learned this Pythagorean tree. למדנו את השלושה פיתגוריות הזה על פה. כולם מסכימים? 5 ל-12 ל-13. Now, I'm going to take a look, and this is slightly difficult, slightly more difficult, but take a look at triangle ABD. Take a look at triangle ABD. This is 13, and we just found that DB is 13 as well, right? And now I'm talking about this triangle. כולם רואים את המשולש הזה? שנייה אחת. שנייה. כולם רואים את המשולש הזה שנכנס לתוך הלוח? כן? את רואה את זה? כן? 13, זה הנתון שזה 13, וזה מצאנו שזה 13, נכון? כמו שאמרתי לכם לפני כן, אני כבר אתך, בסדר? כמו שאמרתי לכם לפני כן, כל הזוויות כאן הן ישרות, נכון? למה הכוונה? הקו הזה למשל מאונח למישור הזה, נכון? אז הוא יהיה מאונח לכל קו שעובר במישור הזה. אם יש לי את הקו הזה, כן? האם הוא יהיה מאונח לקו הזה? כן. לאדום? האם הכחול יהיה מאונח לאדום? כן. אם אני מזיז את האדום על הבסיס, האם הוא עדיין יהיה מאונח? עדיין, נכון? זו בדיוק הנקודה. אם הקו הזה מאונח למישור הזה, כן? הוא מאונח נניח, הנה זה ה-13 וה-5. הנה, זה 13, זה הכחול והאדום, זה ה-13 וה-5, נכון? זה שני החבר'ה האלה. אבל עכשיו, הקו הזה גם מאונח לקו הזה, נכון? מה שאני עושה, הקו הזה בעצם, הקו הזה של ה-13 הוא מאונח למישור הזה, נכון? עכשיו, אם קו מאונח למישור, הוא יהיה גם מאונח לכל קו במישור, נכון? לא משנה אם זה כאן, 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 נכון? הוא יכול להיות בכל מקום. הקו הזה עובר דרך המישור הזה, דרך המישור הזה. אז אם ה-AB, אם AB מאונח לכל המישור הזה, לכל מישור B, C, D, אז הוא גם יהיה מאונח לכל קו שעובר דרך המישור. זו הסיבה, אני עוד אנסה להראות את זה עוד פעם, אבל זו הסיבה שהזווית הזו היא 90. ובכלל אפשר פשוט גם לזכור שכל הזוויות הן 90. עכשיו, אם זו זווית של 90, 13 ל-13, האם זה חלק משלושה פיתגורית מדועה? כן, מה השלושה? 1 ל-1 לשורש 2, זוכרת? נכון? דיברנו, לא זוכרת? לא חזרת נכון? לא, אני לא זוכרת את זאת ספציפית, אני חושבת ש... מה השלושה פיתגורית? 3 ל-4 ל-5. 5 ל-12 ל... אחר כך אמרנו שיש עוד 2, אבל פחות נפוצות, נכון 8, 15 ל-17, 7 ל-24 ל-25. חוץ מזה אמרנו 1 לשורש 3 ל-2, ו-1 ל-1 לשורש 2, לחזור כשהאחרון, בסדר? אבל זו שלושה פיתגוריות של 1 ל-1 לשורש 2. שאלה, מה צריך לעשות כדי להגיע מ-1 לשורש 2? לכפול כפול? שורש 2, נכון? אותו דבר כאן. אז זה מה שגבריאל אמר, ומזה אנחנו כופלים פי שורש 2, ו-13 כפול שורש 2. got it? בסדר? שאלה קשה. Now, first of all, this is the right way to go about it. So even if I were to have, let's say, unknowns, if I were to have variables here, I would still be able to probably solve it. But I also want you guys to know the formula. I want you guys to know the formula. Please indicate that this is what would you rather I used, XYZ or LW and H? LWH, okay. So if this is LW and this is H. This guy is called, and you need to know this term, spatial diagonal, spatial diagonal. In Hebrew, that's alachson מרחבי. גם מבטאים את זה כאילו זה ספייס. כן, ספיישל. כן, ספיישל. לא ספיישל? ספיישל. איך מציירים תיבה? את עושה, שימו לב, תציירי. מלבן. ציירי. בלי לסרגל. ציירי מלבן. אחר כך, עוד פעם מלבן. מאחור ומצד ימין. בסדר? עכשיו פשוט תחרי. עכשיו התקלנו. בסדר? תעתיק איזה חשוב. כל הלוח. Now, a spatial diagonal
תסמנו את זה בבקשה, לדבר הזה קוראים אלכסון מרחבי. את יודעת את זה? תעשו לי טובה, פתחו אגו בריא, בסדר? ותשתמשו בביקורת על מנת לגדול, בסדר? אם מישהו מבקר לכם, זה לא, אתם לא צריכים לקחת את זה אישית. תגידו, נהדר, ביקרו אותי, מה אני יכול לקחת כדי ללמוד מזה, בסדר? זה פתטי כשאנשים מבוגרים מתנהגים כמו ילדים קטנים. I thought so simple. I'm sorry? It is that simple. No, I'm just saying. No, it is. It absolutely is. I got But a if good, you think you're so smart and that nobody can teach you anything, then you're in trouble. I got a good quote. Please. When dealing with people, Yes. remember, you're not dealing with creatures of logic, but with creatures of emotion. That is very nice, and that's actually true, unfortunately. זה נכון. מה זה? הכי נכון בעולם. Dale Carnegie. Okay. So, write it down. אלכסון מרחבי שווה ל... So it's going to be equal to L squared plus W squared plus H squared. Just so you know, there is also a formula for that guy. אמרתי את זה כבר 3 פעמים, אני לא אומר את זה. אוקיי, אז במקום לעשות את כל זה, הייתי יכולה לעשות 13 בריבוע ועוד 5 בריבוע ועוד 12 בריבוע שורש. Exactly, and then you wouldn't know what the correct answer choice is. No. Because you would have to calculate each of those, right? Yeah. No, but you do need to know both. You absolutely, positively need to know both. Absolutely, both ways. L squared plus W squared plus H squared. Now, yes, but that's why I רגע, למה wrote אפשר שורש. לעשות פשוט... לא. לא, שאלתי שורש. כן, יש שורש. לא צריך להכין אתכם בכפית של... אתם מגזימים היום לגמרי, אני מבקש לשמור על שקט. גם תרגישו אותי, בסדר, אתם מרגישים שאני נסער קצת, אז בבקשה תנסו להקל עליי. מה? מה זה? כן. Let me ask you something. If you have a cube, right? So the L squared is going to be A squared, right? And the W squared is going to be A squared, and the H squared is going to be A squared, right? So in this case, the spatial diagonal is going to be the square root of A squared plus A squared plus A squared, which is what? 3A. No, 3A squared, right? And what is that going to be? A times root 3, exactly. נכון. יש? אם יש לך 3A בריבוע, זה שורש של זה, זה לא פשוט 3A? לא, הריבוע שייך רק ל-A. את צודקת שאם הוא שייך לכל שלושה, אז זה השם שלושה. בסדר? זה בסוגריים ואז הרשום עכשיו. נכון, בסדר? אבל פה ממש חיברנו לבוא. אז לדעת גם את זה בבקשה. Please know this guy as well. The spatial diagonal of a cube is going to be the side times root 3. אוקיי, זה יחסות. לא משלים. אני לא נותן מספיק זמן לעשות את זה בצורה מדויקת, אני לא נותן. You need to get used to it. It's not going to be perfect on the examination. You're not going to start using a ruler. Come on, people. נראה לי שהנושא הכי טוב. זה מושלם. כן. אבא שלך גידל בת לתפארת. יניב סד. יו, איך אני כבר עושה לנו את זה? איזה 7 שנים? זה תוך 2 למה? Moving on, please. What is question number 3? יניב, איך אני מעבירה?
Okay, this one, question number 3. I want you guys to know that this is always a ratio of 1 to 3. Always. מה? We said that the volume of a pyramid is going to be the base times the height divided by 3. And the volume of a box is just going to be the base times the height without dividing by 3, right? So I want you guys to know this by heart. If you have this kind of a scenario, זה בכלל קשה לציור, זה כאילו... insane. I can't help you there. Maybe you can just use this. או שתצייר את זה מתחת, תעבור על זה. סליחה? שים את זה מתחת לדף, מישהו מצייר כאילו. אוקיי, לא מצוין. זה הגזמה, אני לא מצטערת. אז פשוט תרשמי את זה פה. Please know by heart. But also if you have a cylinder. אגב, אתם הכיתה הראשונה שעושה מזה, אני לא יודע למה. אולי ככל שאנשים צעירים... כן, האמת. או שככל שאנשים צעירים יותר יש להם מוח שהוא יותר עם ADD ו-ADHD בגלל כל הכימיקלים בסביבה או משהו דומה. לא, זו אפשרות אמיתית, אגב, סתם שתדעי. אני לא צוחק בכלל. איזה חלקה? הזיהום הסביבתי הוא קצת בעייתי. יש דגים ששינו את המין שלהם לנקבה, כי הם נמצאים במקום שבו יש שפכים של בני אנוש, ונשים שלוקחות הורמונים, מגלולות נגד ההיריון, לוקחות אסטרוגן, ואז הדגים הופכים לנקבות כולם. קוראים לא קוקסינל לנקבות. ונמסור להם את חצי. ותפסיק לצלם הכל שם, די. אני מבקשת בכמה דגים. Now, take a look at the question. I'm figure shown above. What is the ratio of the volume of the pyramid? What is the volume of the pyramid? 1, right? It's 1, but it's 1 cc. It's 1 cubic centimeter, right? And this is 3 cubic centimeters. To the volume of the box, not occupied by the pyramid. אז מה היחס בין נפח הפירמידה לנפח התיבה, אבל שהוא לא בתוך הפירמידה? 2 ו-3? If all of this is 3 cc, right? All of this is 3 cc, and quiet please. And the pyramid occupies exactly 1 cc. What do you have left around it? 2. Fantastic. So what's around it is 2 cc. Everybody sees it? It's what you have around. אמרו לא בתוך ה... Exactly. So the volume of the pyramid is 1. The volume of the box not occupied by the pyramid is around it. נכון? 3. לא, שזה 2. 2. נפח התיבה שלא מאוכלס בתוך הפירמידה. מה שכן מאוכלס בתוך הפירמידה. חשבתי להתייחס כאילו הפירמיד, פשוט יש להם אותו בסיס ושני גופים נפרדים. לא. Literally, the figure above. מדברים על זה, לא מדברים על שום דבר. רגע, מה אמרנו? No by heart? שזה 1 ל-3. No by heart, בדיוק, 1 ל-3. מי שמעוניין, גוף מחודד תופס שליש מנפח הגוף הכולל אותו. נכון? עכשיו באנגלית. גוף מחודד תופס שליש מנפח הגוף הכולל אותו. So, a cone or a pyramid occupy 1/3 of the prisms that inscribe them. Prisms. Prism. S-E. מה אכפת לך? בוא נעשה את הקורס מוקדם יותר, לא צריך. זה שווייתי. טוב, רגע, התשובה הייתה בי? התשובה הייתה 1 ל-2. Yeah, it was B? Yeah, do we have on Pesach? Do we have Pesach? I'm not sure. לא, אנחנו באים לפה, הם אמרו לי שכן, שכאילו... Yeah, because I don't have other courses. The GMAT course I'm not teaching, for example. You see, so I'm not entirely sure. Send me an email.